הניצחון במערכה הזאת הוא כפול בצורך שלו. אחד, כדי לגבות מחיר ולוודא שמי שצריך לחיות ליד רצועת עזה יכול לחיות ליד רצועת עזה. אבל הדבר, אם אתה לא מסיים אירוע כזה שבו יש כ-1,500 חללים וחטופים, אם אני מחבר ביחד, מבחינת המחירים, אתה חייב לסיים אותו בהכרעה, אחרת אתה לא יכול לחיות במזרח התיכון. כי מחר יבוא מישהו אחר. ולכן אנחנו נחושים להשיג את המטרה. חלק גדול חוסל וחלק אחר ברח לדרום. המשמעות היא שבמקום הזה מבחינה טקטית, מה שאנחנו נעשה אופרטיבית, זה פעולות שהן התקפה באש, כניסות בתמרון, מבצעים מיוחדים, אם צריך נחזיק לפרק זמן שנחליט שטח, אבל היעד הוא להטיש את האויב, להרוג אותו ומחליף את ה... דרך פעולה שלך כפונקציה של מה שהשגת ושל הערכת המצב. אבל אנחנו לא מוותרים. זה לא שאנחנו עוצרים עכשיו פעילות, כי יש פה איזו תחושה לא נכונה שאני שומע אותה מהרבה מקומות. אבל התוצאות יהיו תוצאות ברורות. אנחנו לא עוצרים, ואנחנו מסיימים את המערכה הזאת כאשר חמאס לא מתפקד כגוף שלטוני, ובוודאי לא כמסגרת צבאית שמשלחת כוחות, ועכשיו ממשיכים לתחזק, זה ייקח את הזמן שלו. במקביל לזה, לצערי, יש עוד איומים, שהראשון והבולט שבהם זה מה שקורה בצפון. ולנושא הזה יתחיל תהליך של הערכות, ואנחנו כל הזמן עם עין במשקפת ואצבע על ההדק לגבי מה שקורה בצפון.